Mai cămut mispărim, chivim șlimim, șebem colea sfărot șanot. Ok? Asta n-ahtor țin mispor, cama mispărim că elu ieși. Ascolă colea n-ahtor medabrim a mispărim șlimim, băgam chivim. Ok, as boni stăcăl, boni codum colea stăcăl pe dugmău. Ezi mispărim a n-ahtor țin prispor. Efes lomă timlanu, chiu lo chivim. Ас эфис зэмис парлото. Ахат матим лану, штай матим. Колес миспарим им сифрахат, камуван матимим. Акшав бонистакэль бэ миспарим им штей сфарот. А им эсэр матим? Кэм, эсэр матим? А им ахат эсэре матим? Ло, ахат эсэре ло матим, ки ло колес сфарот пошанот. Ахат, вэ ахат зэ ута сифр. Ас ахат эсэре ле машаль ло матим. Ас штем эсэре матим, та-та-та, ат чай эсэре зэ матим. Там ісрім матим, ісрім вехат матим, валь ісрім вештай, шуфло матим, і єш памай штай. Окей. А нахну рацим ладат, кама єш кайлю сварот сахаку. Ези міспарім матимім лан. Іхулім ля тим лан. Іхулім ля тим лану міспарім ім сифра хат. Іхулім ля тим лану міспарім ім штей сварот. Мені шумкан сифра хат. Штей сфарот. А им михолим ли атим лану миспарим им шалош сфарот. Кен. Лимаша рехат штайм шалош матим. Коли сфарот шанот. Арба, шеш, теше гаммати. Кеш шалош сфарот шанот. Ад гаммати мим лану миспарим им шалош сфарот. А шла кама еш каэль. Гам ло каше лиш тахнеш матим лану миспарим им арба сфарот. Миспарим им хамеш сфарот. Миспарим им шеш сфарот. Им шева сфарот, им шмона сфарот, миспарим от мимлану, вагам им тейша сфарот, вагам, так шаву атем, а им от мимлану миспарим им эсер сфарот. Кен? Миспарим им эсер сфарот гам от мим. Лемашаль, эзи миспарим эсер сфарот от мим. Лемашаль, тейша, шмона, шева, шеш, хамеш, арба, шалош, тайм, ахат, эфес. Ефему. От мимлану, хелик ми окулям, מספרים עם ספרה אחת, עם שתי ספרות, עם שלוש ספרות, ארבע ספרות, עד עשר ספרות. עכשיו שאלה מעניינת, האם יש מספרים עם 11 ספרות שמתאימים לנו? נכון, אין כאלו מספרים. אם במספר יש 11 ספרות, אז בוודאי יש לפחות ספרה אחת שמופיעה פעמיים או יותר. לכן, אם אנחנו רוצים לספור כמה יש מספרים שלמים חיובים עם ספרות שונות, אז מספיק לספור כמה יש מספרים עם ספרה אחת, כמה יש מספרים עם שתי ספרות, עם שלוש ספרות, ארבע ספרות, עד עשר ספרות. וזה בדיוק מה שאנחנו נעשה עכשיו. אנחנו נספור אותם, אנחנו נספור כמה יש מספרים עם ספרה אחת, כמה יש מספרים עם שתי ספרות, ואז כולם נחבר לפי כלל הכפל. כי כל הקבוצות כאן זרו. אוקיי, אז תחשבו בינתיים עד שאני מוחק כמה יש מספרים עם ספרה אחת, שבהם כל הספרות שונות שהמספרים האלה שלמים וחיובים. יפה מאוד. אז כמות מספרים שמתאימים לנו עם ספרה אחת היא שווה ל-9. איזה מספרים מתאימים לנו? 1, 2, 3, 5 עד 9 ו-0 לא מתאים. עכשיו לפי כלל סכום צריך להשיג בהם כל המספרים עם שתי ספרות. שתי ספרות. אוקיי, אז בואו נחשוב כמה מספרים עם שתי ספרות יש שמתאימים לנו. אז הנה מספר עם שתי ספרות. ספרה ראשונה יכולה להיות כל דבר חוץ מ-0, כי אז נקבל מספר עם ספרה אחת. אז פה מתאימים לנו 9 אופציות. ספרה ראשונה יכולה להיות כל מספר חוץ מ-9, חוץ מ-0. ספרה שנייה, מה היא? יש עליה הגבלה? כן, היא צריכה להיות שונה מספרה ראשונה. אבל עכשיו היא יכולה להיות 0, נכון? לכן מתאימים לנו גם כאן 9 אופציות. לפי כלל כפל צריך להכפיל אותם. 9 כפול 9. אז יש 81 מספרים, 9 כפול 9, עם שתי ספרות שונות. עכשיו תנסו לעשות לבד ולחשב כמה יש מספרים עם 3 ספרות, שכל הספרות יהיו שונות. נכון. אז הנה מספר שלנו. ספרה ראשונה. כל מספר חוץ מ-0, 9 אופציות. ספרה שנייה, כל מספר כולל 0 חוץ מספרה ראשונה, אז יש גם 9 אופציות. ומה לגבי ספרה שלישית? זה כל מספר כולל 0
חוץ מספרה ראשונה וחוץ מספרה שנייה. אז יש שמונה אופציות. אז מקבלים פה 9 כפול 9 כפול 2. עכשיו די קל לראות כמה יש מספרים עם 4 ספרות שונות. אז זה 9 כפול 9 כפול 8 כפול 7. זה 4 ספרות. אז ככה אנחנו נמשיך, אני אשום עוד כמה איברים ואסיים, אתם תעשו את זה עד הסוף. אז כמות מספרים עם 5 ספרות שונות שווה ל-9 כפול 9 כפול 8 כפול 7 כפול 6, וכך אנחנו ממשיכים. אז פה נשום פה זה 5 ספרות, אז יש פה 6 ספרות, 7 ספרות, 8 ספרות, 9 ספרות, ואז 10 ספרות אני אשום פה למעלה, למטה 10 ספרות, וכמה יש מספרים עם 10 ספרות שונות, בואו נראה. ספרה ראשונה, הכל חוץ מ-0, זה 9 אופציות. ספרה ראשונה, הכל חוץ מספרה שנייה, הכל חוץ מספרה ראשונה, זה 9 אופציות. ספרה שישית זה 8 אופציות, 7 אופציות, 6 אופציות, 5 אופציות, 4 אופציות, 3 אופציות, 2 אופציות, אופציה אחת. אז אם נחבר הכל, נקבל תשובה סופית. כמה יש מספרים שלמים חיובים עם ספרות שונות? כמו שראיתם, השתמשנו בשתי כללים, כלל סכום וכלל כפל. כאן אנחנו מסיימים.